להפסיק להביא אותם. איך ידעת שאני כאן? רואים שאתה לא מכיר אותה. אם היית מכיר אותה, היית קונה צבעונים. היא הכי אהבה צבעונים. הגינה שלה הייתה מלאה צבעונים. אתה ידעת את זה? זה שהיא האישה היחידה שאהבתי אי פעם בחיים שלי, את זה אתה יודע? ושיונתן מתעורר כל לילה בסיוטי מאז התאונה, הוא קורא לה מתוך שינה בצעקות. אני צריך לחבק אותו שעות כדי שיפסיק. יש לך מושג מה זה עושה לי? הייתה תאונה. 2 אני מחפש את הבן זונה שהרס לי את המשפחה 2. ועכשיו אני רואה אותו עומד על הקבר של אשתי, מניח פרחים מהסוג הלא נכון. אני מדבר עכשיו. אתה הרסת לי את החיים, ואני רוצה שכל פעם שאתה מסתכל במראה אתה תזכור את זה. אתה מבין? אתה לא מספר על המקרה הזה לאף אחד. לא לאשתך, לא לילדים שלך, גם לא לרבי שלך. ותדאג לחיות את החיים שלך ככה, שזה לא יגרום לי להתחרט על ההחלטה שלי.